נסענו באוטובוס אתמול והאוטובוס פתאום נעצר, ראינו שיש מקדימה התקהלות, ירדתי מיד לראות מה קורה ומה מדובר. ובשנייה שזזתי בין האנשים ראיתי שמדובר בתאונה מאוד מאוד קשה בין רוכב אופנוע למסעית. ראיתי את הפצוע שוכב לצד המסעית ולצד האופנוע. עשיתי הערכה ראשונית של המצב, הבנתי שמדובר בפגיעת ראש, הבנתי שאין עוד צרכות רפואית באזור. שהבנתי שאין לי כל כך כלים בשטח לעזור לו, אמבולנס עוד רחוק ובית החולים במרחק של לפחות שעה נסיעה, החלטתי להתקשר למוקד הרפואי שלנו, ובשיחת וידאו ניסינו לעשות בדיקות יותר מקיפות ולהגיש עזרה ראשונה בעצם לפצוע בשטח שצריך טיפול נמרץ, אבל לא יקבל שום דבר שקרוב לזה. אין פה ספק מגיעת ראש, נוחות פגיעת ראש. כן. שום דבר חוץ מ... אם יש לו שם חמצן, אז חמצן. לא, פסט אקסיג'ן. הוא עושה לי פה חבישות כשיש לו חמצן. איזה חבישות? חשבתי שהוא מתארגן לפתיחת וריד. גרם לי בעיקר להבין כמה החיים האלה שבריריים, במיוחד במיוחד במקומות כאלה שרפואה דחופה זה שפה זרה לחלוטין, ובארץ אנחנו לא מכירים את הממדים האלה של זמנים, של כל כך הרבה זמן עד לקבלת טיפול מתקדם. אני חושבת שנאבקתי עם עצמי ובמחשבות שלי רק שישרוד את הדרך לבית חולים, ובסופו של דבר לשמחתי הבחור עדיין בחיים ועדיין משתפר, אבל לחלוטין זאת הייתה חוויה מאוד מאוד מסירה. בעיקר חוסר אונים ותסכול, אין בו לאמצעים, אבל דברים הסתדרו. ושתהיה לכולם מסע נעים ובטוח, ואני מקווה שכל החברים שלי כאן ישמרו על עצמם.